בוקר טוב לכם ברמת הגולן הגשומה והיפה. אני עם החבר'ה המילואימניקים, והאחיין שלי שאני פוגש אותו אחרי חודשיים שלו, ביחידות אחרות. אינשאללה, כולנו ניפגש רק בטוב. בהצלחה. היי, אני מיטל. ואני נועה, ואנחנו קצינות במילואים באוגדת 99. אחות לאחים שלנו במגלן, שישמרו על עצמם, אוהבות אתכם. תהיו חזקים, סומכות עליכם, ואנחנו ננצח!